Good morning, everybody. Good morning. Boker tov. There's a time. It's a great time. Sunrise. בוקר טוב, שלום לכולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שני, 29 לפברואר, כאן מחן ימי מדבר. השעה היא 6 בבוקר, עדיין קצת קר פה, אז תסלחו לי על ההתעטפויות. היינו בחוץ מ-4, הסתכלנו על הכוכבים בשמיים, ראינו את שבתאי, ראינו את יופיטר, ראינו את ונוס, ראינו את מרס. תענוג, תענוג, תענוג לראות אותם חוצים את הרקיע ככה ומדברים איתנו ישירות. אז מה יש לנו היום ביום שני? אז קודם כל, הירח בעקרב במשולש לחירון, במשושל ליופיטר, במרובע למרקורי על הבוקר. מה זה אומר? קודם כל, המשולש לחירון יכול באמת לסמל זמן שאנחנו יכולים לגעת במקומות היותר כואבים בחיים שלנו, אבל להתגבר עליהם וללכת קדימה. זה זמן של ריפוי עבורנו. המשושל ליופיטר יכול להביא איתו קודם כל הרגשה טובה, הרגשה של אופטימיות, הרגשה של רוחב לב, והרגשה שאנחנו יכולים להרחיב את האופקים שלנו וללמוד עוד על החיים ולהתקדם. זה נותן לנו את הרוח הזאת, את הרצון הזה להמשיך ולגדול ולהתפתח. המרובע למרקורי אומר שזה לא היום הכי טוב בשבילנו לעשות החלטות. תדחו את ההחלטות החשובות ליום אחר. היום אנחנו יכולים להתכתש עם ההחלטות שלנו סתם יותר מדי. חבל לבזבז על זה אנרגיה. אם אין החלטות שאתם חייבים לעשות הרגע, תדחו אותם למחר. עצה של אסטרולוג. ובשעה 6 בערב יש לנו צמידות בין הירח למרס. זה בעצם הטרנזיט החשוב של היום. כשהירח נצמד למרס, אנחנו יכולים לחוות, במיוחד אם זה בעקרב, אנרגיות מאוד מרסיאליות, מאוד פלוטוניות. ומה זה אומר? זה אומר שיש אגרסיביות, קודם כל אסרטיביות, אבל הקו בין אסרטיביות ואגרסיביות הוא מאוד קטן, ואנחנו צריכים לשים לב לא להיות אגרסיביים, לא להיות קיצר רוח, ולא להיות יותר מדי, לא לדחוף קדימה חזק מדי את מה שאנחנו רוצים בחיים שלנו, ולהיות רגישים גם לאנשים סביבנו ואנשים בסביבה. ואם אנחנו מקבלים את סוג האנרגיה הזה מאנשים סביבנו, אז דעו לכם שבגלל הצמידות הזאת בשמיים זה מגביר את זה, ולהיות צלחנים, להיות צלחנים. חוץ מזה, ההשפעות שדיברנו עליהן בימים האחרונים עדיין בשמיים, שמש בדגים צמודת נפטון, הרבה פנטזיה ודמיון, מרקורי 150 ליופיטר, קצת קשה לנו לעמוד בכל מה שהחלטנו שאנחנו רוצים לעשות, וונוס בשמיים, זה חדש, במשושל שבתאי, זה זמן מצוין, קודם כל לעבודה, שנית לכספים, לסגור עסקאות, זה הזמן לסגור עסקאות, אולי לא היום, אבל בימים הקרובים, לא היום בגלל המרובע למרקורי, אבל בימים הקרובים זמן מצוין לחתום עסקאות ובאמת להתקדם בכל מה שקשור לפרויקטים של עבודה, לפרויקטים כספיים, וגם בעניין של מערכות יחסים. אנחנו יכולים לראות שדברים שהיו אולי קצת רועדים, קצת שבירים בשבועות האחרונים, ככה הולכים ומסדרים ותופסים תבניות מחודשות, אולי מעודכנות במערכות היחסים שלנו, וזה לא דבר רע, זה דבר טוב, אנחנו הולכים לקראת ישורת בעניינים האלה. אז, תודה שהקשבתם, שיהיה לכם יום מופלא, ולהתראות מכולנו כאן, בחן ימי מדבר, להתראות.